שלום, ברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, מה העניינים, מה נשמע, איך אתם? תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו, שבו, תתרווחו, תשתו משהו, תהנו, אנחנו פה עד 10, עד 10, תראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, איתמר פליישמן! מה קורה? האמת? מבסוט. ראית את הצעקות? כן, מה? גבעת הצעקות. מה עשינו להם? אני לא מבין מה עשינו להם, למה הם צועקים עליי? אוקיי, טוב. אני לא עשיתי כלום. תכף אנחנו ננסה לעשות ביחד את המילון השלם לצעקות על נתניהו. המילון. שחיתות, קורונה, אישומים, אבטלה, רק תגיד, כאילו, מפלג. יש כמה מילים שאתה צריך להגיד, אתה גובר את העניין. כן. יהודה איזיקוביץ'. מה קורה? ברור השם, בסדר גמור, ערב חם, איזה יופי, כמה כן, אקשן. כן, תענוג. היחיד שנהנה פה, אבל נראה לי זה ביבי, כאילו, יושב בבית, כן, רואה אותם צועקים וזה, מתפצלים, כמו מוטציות של קורונה. לא, אני אהבתי שגנץ אמר שמול ביבי אנחנו נצטרך לאחד את כולם, את כל הקבוצות, כדי ש... אמירה, נכון? כן. מישהו כתב שהמנדטים שחנו אצל שר סגרו את הפאנל הערב. בסדר, אוקיי. דנה בצלאל, עמותיי! מה קורה, דנה? ברוך השם, תוכנית מעניינת, נראה לי הולכת להיות היום. כן, בכיף, רק בכיף. יש לנו מלא דברים מעניינים, תודה שבאת. ובפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, קבלו את האיש והאגדה, ג'וש בריינר, המכונה סליפי ג'וש. מה קורה? מה אתה כבד? מה הכנסת אותנו לדיכאון? לא, באתי פה. לא התגלחת, לא... אכלתי כלב, באתי לפה. ראית? יפה. מה הולך? הכל בסדר? טוב מאוד. טוב מאוד, כן. ראינו היום את האסטרונאוט השלישי הישראלי בחלל, בני גנץ. מרחף לו בחלל, מנותק מכדור הארץ. הרגתם אותו. אבל הבאנו מישהו אחר, גנרל אחר. כן. נראה איך יהיה הטייס. בא עצבני קצת. נראה. בא קצת עצבני. בסדר, יש לו מה להשתפר. כן. אבל לפחות הוא בא אחרי שהוא כבר ניהל מדינה, את מדינת תל אביב. כן, טוב, בסדר. וכבר יש לו ניסיון. יפה, בואו, לפני שנקדים את המאוחר, אז אם זה בסדר מבחינתכם, וזה בסדר מבחינתכם, יש לי פטיש, בואו נתחיל, קדימה. כראש העיר של תל אביב יפו, עיר שלא תמיד הייתה מה שהיא היום. הפכתי עיר מוזנחת שתושביה נוטשים אותה לעיר פורחת. עיר שמדורגת כאחת הערים הטובות והאיכותיות בעולם. עיר שבה כולם חיים ביחד, יהודים וערבים, חילונים, דתיים וחרדים, אשכנזים ומזרחיים, סטרייטים ולהט"ב, כולם חיים ביחד ושותפים בקואליציה פוליטית רחבה ומתפקדת. אני כאן הערב כדי לבשר לכם שיש אלטרנטיבה אמיתית. יש לכם בית, יש לכם מפלגה. מפלגת הישראלים. קודם כל, מברוק, כל הכבוד, יישר כוח, תמשיכו להתפצל, זה יפה. אנחנו בעד, אנחנו בעד. עכשיו עוברים, עברו מבנט לשר, עכשיו יעברו לחולדאי, את גנץ עוזבים, הולכים, יש לשלח, יש את הזה, יש את מרץ, יאיר גולן, כל הדברים האלה. פרו, עורבו, ומלאו את הארץ. בבקשה, בר פליישמן. אני יכול להגיד, תקשיב. זה באמת אחד מהדברים הכי מצחיקים שאני ראיתי. דבר ראשון, החליפה קצת גדולה עליו וכמה זה. דבר שני, רואים שמישהו אמר לו... חליפה פיזית או... כן, חליפה פיזית. הוא לא הולך בדרך כלל עם חליפה. הוא לא הסתדר. דבר שני, רואים שהוא לא מתחבר בכלל לטקסט. מישהו אמר לו, תגיד ככה ותגיד ככה, ופה תצעק ופה תצעק ופה תצעק, והוא גם לא צועק במקומות הנכונים. דבר שלישי במהות, אוקיי, ברוב הערים בישראל, אוקיי, אני גדלתי ברמת גן, אנשים אחרים, דנה גר במודיעין, אם אני לא טועה. האנשים גרים ביחד, אשכנזים, וספרדים, ולהט"בים, וסטרייטים. דווקא בתל אביב יש מקומות שהם קצת לא כל כך חיים ביחד, כי זרקו אותם והזניחו אותם. אז אולי זה, אבל... בטח לא חרדים, בוא נגיד את הדברים. לא, חרדים בחורים עצמם, וערבים. אתה מוכר בעצמך לחיות לבד. היחד, חודאי, היה לו כמה... גם לא מצביעים למפלגות כאלה. ואני רוצה גם להגיד לו, באמת, שפה על השם המקורי הישראלים. פעם ראשונה שמישהו חושב על שם כזה. חודאי, היה לו כמה תקלים, היה חבד. לא, נגיד למי שלא יודע שזה כבר היה אצל בנט, והיה אצל יועז, נדמה לי, היה איזה ניסיון כזה. היה כאילו כל מיני... היה עם חבד, עם הדוכן שהיה שם שיסרו לעשות את זה. היה גם... איך התרשמת? תשמע, אני לא יודעת לאן זה עוד יגיע, כאילו, אני לא חושבת שאפשר, כאילו, מנסים כל הזמן להמציא, כמו שהוא אמר, להמציא איזה משהו חדש, אבל אין פה משהו אמיתי, אין פה אמיתי, צריך מישהו שידבר מדם לבו. לא, הוא בא ואומר, אנחנו שמאלנים, הוא לא אמר את זה ככה, אבל בגדול, אנחנו, האג'נדה שלנו זה תל אביב, מדינת תל אביב. בואו, בבקשה.
אני לא יודעת, גם צריך לחשוב, לראות, הוא גם דיבר על נתניהו שצריך להחליף, צריך דור צעיר, איך הוא בדיוק, הדור הצעיר, איך הוא בדיוק משהו שצריך להחליף. כבר כמה שנים הוא ראש עיריית תל אביב? מעל 20 שנה? 25 לדעתי, לא? זה קצת... מעל 20 שנה, אז איך הוא בא ואומר פה אני אחליף, כאילו מה הוא עשה טוב בתל אביב? כן, הוא גם יש לו צעיר. לא יודעת, לא... טוב, ג'וש, תכניס אותנו לעניינים, בבקשה. מנסים! מנסים חולדה, ניסינו גנץ, לא הלך. ניסינו בוז'י, לא הלך. לא, אבל זאת האמת. ניסינו ליבני, לא הלך. ניסינו נתניהו. בשולי הדרך מוטלים אתנו, כמו שאומרים. מנסים, היום אנחנו בועטים בגופה הפוליטית שנקראת בני גנץ, כבר אי אפשר לדבר עליה. דרך אגב, תכף נגיע. דווקא נגיע עליה. ראשון בהיסטוריה שגופה בועטת בעצמה. זה עוד לא ראים. תקור, גנץ תכף יגיע, שנייה. קודם כל, הוא כבר מתחמם על הקווים, זה משהו ש... זה מישהו שיש לו ניסיון פוליטי שלא היה לבני גנץ. זה מישהו שבא עם רקורד מוכח של הצלחה, הוא הביא לתל אביב, אני חושב תל אביב היום הערים, כמו שהוא אמר, העיר הכי מוצלחת בישראל, אחת הערים הכי מוצלחות בעולם, כולם מקנים בעיר הזאת, כולם רוצים להיות תל אביב, באמת גרים בהרמוניה מכל הסוגים, מכל המינים, האיש מוצלח, הוא נבחר פעם אחרי פעם ברוב עצום על ידי כל התושבים, אז זה מישהו שיכול לעבוד איזושהי אלטרנטיבה. הבעיה היא שפשוט מתפצלים, מתפצלים, מתפצלים. גם שלח, גם גנץ, גם יאיר לפיד, גם עכשיו חולדאי, גם מרץ, גם לא יודע מה עוד איזה עוד מפלגות עוד יצאו בדרך. עוד מוקדם מדי להספיד את השמאל, אבל המצב כרגע נראה על הפנים. לא יודע, אני רוצה להגיד שנייה רק, שנייה יהודה. כן. שמנהיג, שנמצא כבר המון זמן בתפקיד, והאזרחים שלו אוהבים את מה שהוא עושה ובוחרים בו פעם אחרי פעם להתמנות לתפקיד, מזכיר לי מישהו אחר, והוא נמצא כרגע בלשכת ראש הממשלה. כן, הם באים אבל לקצוב את כהונתו. כן, בדיוק. כן. אגב, מה שכן מפריע זה שהוא לא מתפטר מראשות עיריית תל אביב. כן. זה מעיד הזה שאולי גם נגמר יצחק הלוי באילת. אולי, נכון, גם הוא צריך להתפטר. מי שרוצה לרוץ לפוליטיקה ועדיין משאיר, מחזיק את הג'וב הנבחר ציבור שלו, זה אומר שגם הוא לא כל כך מאמין בבלון הניסוי שהוא עצמו משגר. אני רק אומר דבר אחד, אני בדרך כלל שמעתי את הנאומים, לא רק של חולדאי, גם של גנץ, אין ספק, אם זו הייתה תחרות של כוכב נולד, היה פה נאומים מרשימים הערב, אבל זה הדבר היחיד שנולד פה הערב, כי חוץ מזה אני לא רואה פה בשורה, אני לא רואה פה שום דבר חדש שהולך לקרות, כבר עברנו זה כל כך הרבה פעמים בשנים האחרונות. אבל אני חושב שאתה השמאלנים זה היה נאום משכנע, הוא נתן לה הופעה יפה, בטחת. גנץ דיבר יותר טוב לדעת. את חושבת? לא, לא. קודם כל היה צריך לדבר יותר טוב לפני שנתיים. לא, הוא דיבר, אבל זה לא בסדר. לא, אני מדבר על חולדאי, חולדאי נתן הופעה. בסך הכל הופעה טובה, כאילו, בא צעק, היה נחוש, דיבר בביטחון. גם דברים שמשפיעים, כאילו, בן אדם יושב בבית, כאילו, קצת נלחץ, אבל אומר, אוקיי, בסדר. אם הוא כל כך נחוש, כנראה הוא יודע משהו שאנחנו לא יודעים, לא? אני חושב שדווקא יחסית להופעה טלוויזיונית ראשונה בפריים טיים, הוא מציג את עצמו כאיזה של אלטרנטיבה לראש הממשלה, למרות שזה סיכוי קלוש, כן? אבל הייתה להופעה טובה. הוא ייקח מנדטים מסער? חד משמעי, כן. חד משמעי, חד משמעי. המנדטים של השרים הוא יתחיל ממנו. חשבתי שתגיד ממרץ או מפלגות אחרות. מסער, כן, אבל רוב המנדטים זה אנשים העבודים של כחול לבן. קיצור, אנשים בווייז, חפשים דרכים. אני אגיד לך ממי ייקח מנדטים. אחד מהסקרים של שר, מהמנדטים של שר בסקרים. כי כרגע יש כמות מנדטים שעוברת בסקרים מבנט לשר, זה רק בסקרים לדעתי. דבר שני, אפרופו תקשורת, אני חושבת שהשמאל הצליח לייצר משהו אחד. אנשים שאחר כך יבואו ויהיו פרשנים בערוצי התקשורת, בחדשות, בתוכניות בוקר, בתוכניות ערב. תמיד, זה בסוף האנשים שמגיעים אחר כך, וזה הכל. כן, קונטרול בבקשה, בואו נמשיך. אם זה בסדר מבחינתכם, תודה. אז לכל הבכיינים והפחדנים הגיע העת להתעמת עם העובדות. בזמן שישבתם והקלדתם, אני מנעתי את סגירת בתי המשפט. בזמן שצייצתם, אני דאגתי שתוכלו להפגין גם נגדי. בזמן שישנתם, אני שמרתי על העליונות הביטחונית של מדינת ישראל. בזמן שנתתם טיפים מהיציע, הכנסתי את מערכת הביטחון לטפל בקורונה, הכפלתי פי 10 את מספר הבדיקות, דאגתי להקמת מערך חקירות ושבכל עיר ויישוב יהיו חיילי וקציני צה"ל שיעבדו עם הרשויות. טוב, האמת שזה, בסוף גנץ הוא איש טוב, כמו שאומרים כולם. הוא איש טוב, זה לא נעים, זה לא נעים. המצב כזה הוא קצת מבאס, כי בסוף הוא נשכב על הרימון, והתפוצץ.
אני מוכר לומר לך, כשאני מקשיב לנאום שלו, יש לי בעיה עם זה שהוא מתחיל לספר על ההישגים שלו, הוא מדבר על בתי המשפט בעוד שזה תפקידו של שר המשפטים, הוא מדבר על בתי הספר כאשר זה תפקידו של שר החינוך, ובסוף הוא מדבר גם על הביטחון של מדינת ישראל. זה לא במקרה. האיש הזה נראה נפל למקום הלא נכון, לתפקיד הלא נכון. עוד כמה שנים הוא היה מכשיר את עצמו בצורה הרבה יותר טובה לתפקיד הזה, יכול להיות שהיינו מקבלים בן אדם אפוי יותר ומוכן לתפקיד. הסיפור של כחול לבן הוא סיפור טרגי של בן אדם שקפץ למים ולא ידע לשחות. הוא כמו רוקי בלבוע, רק שמפסיד בסוף. זאת אומרת, הוא ספג באמת מכל מקום. גם מין ספג, אני לא חושב שיש עוד יריב פוליטי שהוא הוכפש יותר מבני גנץ. עכשיו הוא גם סופג מבית, ממש השמאל מעביר... עכשיו, נו, מאז שהוא נכנס לממשלה של נתניהו. רצחתם אותו, חי. התעללות. בקבטיה למשטאפים לא עושים מה שעשית שלו. לא צריך להגזים. בוא, או לא השבנו אותו לבוגד, או לא אמרנו שהוא... לא? לא, לא. על הירידות האחריות. לא, אתה רוצה לזכור? לא אמרו עליו בוגד? לא אמרו עליו בוגד? מירי רגב אמרה עליו, מדיחתא אמר לו, מביבי אמר עליו? אתה לא מתבייש שהשמאל הפך אותו לבוגד? בוא, עם כל הכבוד. מה קרה לך? מה שהשמאל עשה לו? פתאום מה שהימין, מה שהשמאל עושה יותר חמור, אתם הפכתם אותו לכלום. הפכתם אותו לבוגד, לאויב הפכתם אותו. למי שהפסיד, הפסיד בכוונת מכוון, צוק איתן. כל מיני ספקולציות תפרתם על האיש הזה, והוא עדיין עומד בזירה. אבל עומד ליפול כמובן, כי הוא כנראה לא מתאים. זה לא האיש הנכון לעמוד מנתניהו. נתניהו הוא רב אמן באמת. הוא המנהיג הפוליטי מהגדולים שהיו פה, מדיני ענק, ובני גנץ פשוט לא יכול להיכנס לנעליו, הוא לא מתאים, זאת האמת, מה לעשות? לא, א', אני לא מקבל את התזה שהימין עשה לו, אני זוכר שאנחנו ישבנו כאן, כשכולנו ידענו מה יש בטלפון הזה, וכולנו ידענו שהסיפור על הטלפון נכון, וכל מי שהרים את הראש והתחיל לדבר על מה שיש כאן, אנחנו אמרנו, אנחנו תואר הנשק, לא מתעסקים בו, קראו לו אחרי זה בוגד, והרסו אותו, אבל בסוף גנץ, באמת, אני לא אומר את זה כדי לפגוע, אבל זה פשוט באמת המציאות. הוא כרגע בדיחה עצובה. וכל יום שהוא נשאר במקום הזה וממשיך עם הנאומים האלה, כשכולם ברור שהוא באמת... הוא לא הבין שהקרב נגמר. כן, כמו שג'וש אמר, זה גופה פוליטית, באמת, העורבים כבר ניקרו אותה, כבר לא נשאר, אפילו הצבועים כבר לא מתעניינים בלבוא ולקחת מה שנשאר. מישהו צריך לתפוס אותו, אוקיי? להגיד לו, בני, לך הביתה, באמת, האיש טוב, תהנה מיתר החיים שלך, תהיה לך מגזר הפרטי, תעשה קצת כסף, יש לך פנסיה. כן, יש לך פנסיה, ובכיף. עד שלא יפתח חברת סטארט-אפ. אני חושבת שדווקא היום... נגמר בחוטו. אני חושבת שדווקא היום ראינו רסיסים אמיתיים של גנץ. יצא באמת דברים, אני דווקא האמנתי לו לחלק מהדברים שהוא אמר. הבעיה היא, וזה גם בעיה בהרבה בשמאל, שהם הולכים בשיטה של שחור לבן, הם הולכים ומסתערים, הוא דיבר בצורה מאוד צבאית. סכנה לישראל, סכנה, מפלג. כשמדברים בצורה כזאת, הוא מאבד את העם, הוא מאבד את האנשים שנמצאים באמצע, הרוב הדומם שעדיין יש... בוא, אני אראה לכם ציוץ של, נדמה לי, דפנה ליאל צייצה, אתה לא יודע את זה, את השני, שהקבוצת וואטסאפ של, זה חלק, אנחנו רואים פה, של כחול לבן, חברים שלום, כידוע לכם לצערי אבי עזב, אין ספק כי זהו מהלך מאכזב מבחינתי, זה גנץ כותב, אין לי אלא להודות לו על עשייתנו המשותפת, הוא לא יאחל לו את כל הטוב האפשרי בהמשך. תקשיב, זה מדהים. והסיר את ניסנקורן, הסיר את אסף זמיר, הסיר את מיקי חיימוביץ' ועוד כמה חברי כנסת שם פחות מוכרים, כל מיני שמות שהצטרפו אליו בימים האחרונים. אני מבסוט על ניסנקורן, באופן אישי אני מאוד מעריך אותו, אבל ברור שהוא עשה פה תרגיל פוליטי מטורף על בני גנץ, ועדיין למרות הכל בני גנץ לא מסוגל להגיד, אדוני, אתה תקעת היצרגים בגב, עדיין היום בערב דיבר עליו בכזה כבוד, בכזה נימוס. תקשיב, זה איש באמת טוב, אבל הוא לא מתאים למשחק, זה לא המשחק שלו. לא, וכמה סכינים הוא חוטף בגב, זה לא המשחק שלו. לפני שבוע, מרם שפע, מאנשים שהוא הביא, ממיקי חיימוביץ', מאסף זמיר, איזה תקיעת סכין, הוא רצה את האופציה להיות, לעשות את הרוטציה הזאת, הסיכוי שלו היה להיות ראש ממשלה. היה לו סיכוי להיות, ראש ממשלה. מי שמנע את זה באופן ודאי, תקשיב, מי שמנע את זה באופן ודאי, הם תקעו לו סכין. תשמע, לזכות גנץ יאמר דבר אחד בניגוד ליתר הרשימת הגולגולות שיש לנתניהו על החגורה שלו, שבאמת הולכת ומתארכת מעבר לכל זה. אני באמת מאמין שהוא נכנס לממשלה הזאת, כי הוא חשב שהמשבר הזה גדול, ושהדבר הכי חשוב כרגע למדינה זה לייצר... בוא, כי הוא לא הצליח להרים קואליציה, לא הייתה לו ברירה. לא הייתה לו ברירה. לא, נכון, אבל הוא היה יכול... חוץ מבחירות. הוא היה יכול ללכת לבחירות. הוא היה יכול ללכת לבחירות, והוא עשה בחירה שהייתה קשה מול הבייס שלו, וחטף עליה, ואתה יודע, רק על זה צריך להגיד את האמת שפה. אני מסכים איתך לגמרי. בסוף, אתה יודע, מדובר באמת, הוא מה שנקרא גבר, הוא התנהג... כן, אחלה בן אדם. בואו רק בשביל הקטע העיתולי בסוף, בואו נראה באמת את הציוץ שלהם מלפני איזה שבוע של כחול לבן, הודעה משותפת ליאור כחול לבן, שר הביטחון גנץ ושר החוץ גבי אשכנזי, שאגב לא הזכרנו,
שכנראה פורש מהחיים הפוליטיים, ושר המשפטים אבי ניסנקורן. השיח התקשורתי שקרי ולא מבטא את ההתנהלותה של כחול לבן, מלחמות פנימיות שמורות למפלגות אחרות, אצלנו פועלים יחד להשגת העקרונות של כחול לבן. אני חושב שזה הרגע שנצא לפרסומות. תודה, אוהב דקל. עניינים, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. יקי אדמקר שלנו מדווח שגדעון סער אומר שהוא ישלב ערבים ומוסלמים ברשימה שלו. תגובות רבותיי מהקהל. בעד? בעד, לא. ג'וש בריינר בעד. כן. מה זאת אומרת? האזרחים במדינת ישראל. שישתלבו בכל... יפה מאוד, דנה כן? בעד. בטח, בעד. סעד ראשון חכם מאוד, בוא נראה איך זה ימשיך הלאה. אוקיי. סער בינתיים עושה עבודה מעולה. מאז שהוא נכנס בלי טעויות, כל פעם מביא איזה הפתעה חדשה, ואני חושב שמי ש... המו מזה עדיין, זה בנט שעוד לא יודע איך להתאושש מהקמת המפלגה. כן, אבל הוא קצת שמאל מרכז כזה, לא? הוא לא מביא אג'נדה ימנית. לא ראיתי בקמפיין שלו איזה תוקף משהו מימין, כלום. לא, דווקא ראיתי המצע שלו. זה חלק מהבן. שלטון מקומי, מדבר על מה הוא דיבר שם. כן, הוא לא משנה את האיזון. זאת אומרת, הוא לא מצליח לגנוב מביבי עדיין מספיק בשביל שמשהו ישתנה. או כמעט בכלל. הסיפור של שר הוא הרבה יותר דרמטי. אני באמת לא יודע על מי הוא יושב, זאת אומרת, מי קהל היעד שלו. הרי הימין במהלך חצי שנה האחרונה, מאז שהתחילו המחאות בבלפור, הוכיח בסקרים בצורה די ברורה שהוא הולך עם ביבי. זאת אומרת, הוא באמת דוגל באיש הזה. אז כשמגיע שר שהוא בעצם מגיע מהמחנה הימני הזה ואומר, אני רק לא ביבי, למי הוא בעצם מדבר? הוא מדבר לאנשים, לימנים. שמה עשו בנתניהו, ורוצים משהו אחר. אבל אנשים מלימנים. מעולם, לא היה שם קבוצה כזאת. טוב. יש, הוא זה שם. חלו אחלה לחייל הצלחה בהמשך דרכו, בואו נמשיך, בבקשה. אוקיי. באמצעות משרד הבריאות, שר הבריאות, ובתי החולים וקופות החולים, שעושים מבצע ענק, אנחנו מקדימים את העולם. גם בהבאת החיסונים וגם במתן החיסונים, ישראל אלופת העולם בחיסונים. מקום ראשון, אבל בפער. מה נגיד? איך אנחנו אוהבים? מה נגיד? מי מלך שלנו? מי? מי גאון של ליבה? אתה צריך, מי? אתה צריך עזרה. צריך עזרה, באמת. עזרה אתה צריך. מה? מה אפשר עוד להגיד רע? למה צריך? לא יאמן. מקום ראשון, תגיד לי. זה צעקו עליו. הוא עושה דיל, הוא היסטרי, הוא דיבר עם פייזר, הוא דיבר עם מודרנה, הוא כן הביא. אלת המחיר לא מעניין, תביאו חיסונים, מגיעים לפה היום, הגיעו עוד 800 אלף חיסונים, מיליונים, עוד מיליון מפה, עוד מיליון, זה לא מעניין אותו בכלל. הוא הבין, הראשון שהבין, כולם פה התברברו, כן חיסונים, לא חיסונים, כן יהיה, כן משפיע, כולם התבחבשו. מה זה פה? תסביר לי, בבקשה, לא, איזיקוביץ'. לא, אין ספק, תקשיב, זה אנטיתזה לכל מה שדיברנו עד לרגע הזה. זאת אומרת, תורי אנשים קשקשים בלי סום, נאומים יפהפיים, ומגיע בן אדם שעושה את העבודה כמו שצריך, ואני אומר, זה באמת מרשים לראות את הדבר העבודה הזה. העבודה כמו שצריך? כן, כאילו ידידי, בוא. יש עוד מדינה בעולם כל הכבוד שמצליחה, למחמאות. מדינה קטנה, שמצליחה להביא כמות כזו של חיסונים, נו באמת. תגיד לי, ינון, אתה ראיתי שהשם שלך רץ בסקרים כמשוריין בליכוד, מה קורה עם זה? תגיד לי, אני אחראי על הסקרים האלה? מה? Why like this? דיברו איתך משהו? אין לי כרגע משהו להודיע, אני מחר בשמונה בערב, אבל אשא נאום, ואני הודיע שקרה משהו לאחרונה לביבי. אם יציעו לך. אני מתעסק בענייניו האישיים. אם יציעו לך. וואי, אנחנו חייבים לעשות את זה. אם יציעו לי מה? איזה מקום? שירו בליכוד. בוא נדבר איתי, איזה מקום, בוא נדבר. חייבים לעשות את ההטרלה הזאת. מקום ריאלי. איזה הטרלה. כאילו אתה הולך על זה באמת, נעשה על זה איזה דוקו קצר, לראות איך הוא פתאום אוהבים אותך, בן כספית עושה לך ככה עם ענף של דקל בשידור. דבר על החיסונים, בן אדם. שמע, כל הכבוד. קודם כל אני רואה את החברים שלי בשמאל, במחנה, אמיתין, שתוקפים על זה שהחיסון עולה כסף. ושהוא יקר יותר ממנות אחרות. ורבותיי, בריאות, אתם רוצים להיות בריאים, צריך לשלם כסף. רוצים להיות ראשונים בעולם, צריך לשלם כסף. אגב, הם קונים פשוט כמויות הרבה יותר גדולות, לדעתי זה הסיפור. אנחנו רוצים להיות מחוסנים, משלמים, מה לעשות? זה המצב, צריך להגיד באמת, שפו, כל הכבוד למי שהיה אחראי, נתניהו, נתניהו, מערכת הבריאות, מערכת הבריאות. אגב, אני רוצה להראות לכם כותרת של גלובס היום, ששיאנית עולמית, התקשורת העולמית, מדווחת על הצלחת חיסוני הקורונה בישראל. זה לפי גורמים זרים, כן? אבל... על פי פרסומים זרים, אנחנו ראשונים, כי פה לא מפרגנים. אבל בחול, בסוף מישהו צריך לדווח על זה, לא? איתמר. אפשר לדבר גם על הפייק סגר הזה? זה גם אופציה לדבר? לדבר על הסגר הזה. תן לנו ליהנות קודם, דנה. אני חושבת שאנחנו צריכים גם לשים את הדברים על השולחן. אנחנו טובים בכאלה דברים, במשימות, בזבנג וגמרנו. אנחנו הפרעת קשב, אמרתי, זה לא פעם. וגם חיים רמון עשה פה. אנחנו טובים בדברים כאלה. תנו לנו משהו, משימה.
ולסיים אותה, ולא עכשיו סגר, ולא דברים כאלה, ודברים כאלה אנחנו לא טובים, אנחנו טובים במשימה, יעדים, להשיג אותה, וגם צריך לזכור, אנחנו מדינה קטנה, אז אפשר, זה הגיוני שנהיה מקום ראשון. שמע, מה אפשר להגיד, כאילו, בוא, לפחות לדעתי, אם נתניהו לא היה שם, הדבר הזה לא היה קורה. אוקיי, גם בגלל הניסיון שלו, יכול להיות שזה הניסיון שלו. לא בטוח. גם בגלל... לא, זה הפוקוס. כן, גם בגלל שיש לו יכולת מדהימה להפריד בין העיקר לטפל, ויכולת מדהימה שיש לנתניהו, ברמה הפוליטית, גם אם אתה לא אוהב אותו, הוא מסוגל ללכת נגד הבייס שלו, נגד הבוחרים. נגיד כמו שהיה בעזה שהוא לא יוצא למבצע, אז כאן, כן, אני אלך לסגר. הלך נגד נשיא ארצות הברית. כן, לא, אבל זה נגיד, אתה יכול להגיד... אף אחד לא היה עושה את זה. אין מישהו אחר, לדעתי, במדינת ישראל שהיה עושה כזה דבר. הוא לא מאבד לשנייה אחת את העיניים, המטרה והמקום שהוא רוצה להגיע, והוא עשה כאן באמת הישג, עמית סגל אמר את זה, אבל אני אחזור על זה. כן, הימים שאנחנו עוברים עכשיו, זה ימים שאנחנו נסתכל עליהם אחורה, ימים היסטוריים לחלוטין. מדינת ישראל עושה כאן משהו חסר תקדים. אתה צודק, כמעט מיליון... זה קצת מדהיג אותי. כמעט מיליון מובטלים, זה באמת רגע שנזכור כולנו. כמעט מיליון... אני רוצה לשאול את השאלה. באירופה אין מובטלים. רק שנזכור את זה. מה עובד מאחורי זה? תנאי בידוד נאותים בבית, תאפשרו לו להיות בבית. אתה כאילו מחמיר, אבל אתה בעצם רק... מחליש את היכולת שלך. אותו דבר עם הטייקאווי. הרי ברור שצריך לאפשר טייקאווי. כל בן אדם מבין את זה. טייקאווי זה פעילות בטוחה, בסיכון אפסי, שמאפשרת חמצן גם לעסקים, גם לציבור וגם בלי הדבקה. חבל שהממשלה לא פועלת לפי היגיון, לא פועלת לפי האינטרס הציבורי. אני לא מבין איך האנשים האלה ממשיכים לדבר. הוא דיבר, אם אני לא טועה, הוא היה אחד מאלה שאמרו שלא היו חיסונים, וכל מיני זה, וכל מיני פיקציות, והם שולחים מכתבים, כל סגר מחדש הם שולחים מכתבים. בסגר הקודם, אתם זוכרים, הם אמרו שצריך לאמץ את המודל השוודי. בואנה, בסוף זה נהיה מפתח שוודי. למה אתה דורג את כולם על זה? לא, אבל הוא צודק. הוא צודק, אנשים קורסים, עסקים קורסים. אבל תגיד לי, מה, באירופה אנשים לא קורסים? מה זה קשור באירופה, אנשים קורסים לא קורסים? זה המצב. מה, אתה חושב שאכפת לבן? אתה מזכיר לי, או השואר מהיה, אם באירופה פתוח לא פתוח, למה אי אפשר טייקאווי? למה אי אפשר טייקאווי? תסביר לי עכשיו. אין לזה היגיון אפידמיולוגי? למה? שנייה, אני רוצה להגיד לך משהו. אתה יודע מה אתה יכול להסביר את זה? אתה מזכיר את זה לצורך העניין שהאימא של שבוי חלילה בידי החמאס, היא תקבע את המדיניות של ההסדרה, של המסע ומתן עם החמאס. לי אין אינטרס, אין לי בעל עסק, גם לך אין בעל עסק, הוא לא זה שמחליט פה. למה אין טייקאווי? יש פרויקטור. למה הם עושים? למה אין? אני לא יודע, למה? אתה יודע, אין היגיון. למה אין? כי יש היגיון אפידמיולוגי. אין שום היגיון בזה. מה עשתה את זה? שוב, לפני בחירות. איזה היגיון יש לי? היגיון בזה. יש טענה שיש לוביסטים. תגיד לי, איזה היגיון יש לנתניהו לפני בחירות לעשות סגר? איזה היגיון יש לו? הרבה היגיון לעשות סגר. ותגיד לי, הרבה דברים. הרבה דברים. קודם כל, סגירת בתי המשפט, כמו שהוא היה בסיבוב הראשון. למה אתה מגחך על זה? למה אתה מגחך על זה? כי זה בדיחה. זה לא בדיחה. זה מה שקרה. הם צריכים להיות שמחים בזה שבתי המשפט נסגרים עם מה שקורה שם בתיק, בפרקליטות. הם צריכים לבקש, סגרו את הבית משפט, בואו נעצור שנייה, כי לא ממש הולך להם עד עכשיו. אתה יודע מי צריך להיות שמח על סגירת בתי המשפט? הליכוד שהפסיד היום על איזו עתירה הזויה שנזרקה מכל המדרגות, עוד ניסיון שלכם, לטפול תיק פלילי על אהוד ברק, אוקיי? כשבאולפן הזה אגב חגגו, כמה אייטמים היו פה על קרן וקסנר, קרן זה, פדופילים זה, לא הלך לכם, נזרק עליכם. איך זה קשור לקורונה? אם יש מישהו שיש לו אינטרס לסגור בתי המשפט, קודם כל, זה הצד הזה, לא לצד של הסבור. אני רוצה את המשפט הזה וכמה שיותר פתוח וכמה שיותר טוב. אני גם רוצה אותו. בינתיים אתה כבר מדבר על המשפט, אז היום אמרו לפרקליטות, לכו תביאו את האישורים שבכלל, להתחיל לבדוק ולעשות חקירה. שטעה שישלם את המחיר, זה הכל. אף אחד לא משלם את המחיר. על מה? אבל דברו על הקורונה, זה אייטם אחר, דברו על הקורונה, כן. אני אבוא לעודד את האנשים, אוקיי? עזוב, כי זאת האמת. אנחנו בפוש האחרון. אז זאת האמת. לא משנה אם זה צודק או לא. אתם יכולים להמשיך להתווכח על הטייקאווי, שאני לא יודע מה ההיגיון ולא ההיגיון. זה המצב, אוקיי? פוש אחרון. אנחנו עוד 3 חודשים באזור פסח. נצא מהדבר הזה, נוכל לצאת לחגוג, לשתות, לשמוח עם כולם, וזה הדבר החשוב. ויש עלייה חדה בתחלואה, אנחנו שבועיים אחרי חנוכה, עכשיו אנחנו מתחילים לראות את הדבר הזה. תשארו בבית, שמרו על עצמכם לעוד 2-3 שבועות, נצא מהדבר הזה, וזה ייגמר. רק אומר, אם אחד מכם חולה, אני לא אסלח לכם. באמת אני אומר לכם. חבר'ה, בוא נשים דברים על השולחן, אין סגר עכשיו. אין, זאת הבעיה, זה פייק. אנשים הולכים, יוצאים, אין סגר, זה לא ישפיע. תראה, אני רוצה להגיד, כל פרופסור לוין אחד, יש לך 10 פרופסורים אחרים שיושבים שם, ויש להם דעה אחרת. עם כל הכבוד, כמו שהזכרת קודם, תמיד יש את מישהו שחושב,
ככה צריך לעשות את זה. בסדר, הבנתי, שמעתי, וחשבו אחרת, והחליטו אחרת. חגי לוין, אגב, אמר שאין גל שני בתחילת הגל השני. כן, אני זכרתי שהוא מאלה של ה... איך נדע מתי הוא צודק? אני, לא, זה מה שאני אומרת. אני הייתי אתמול בירושלים. בוא, גם משרד הבריאות טעה כל כך הרבה פעמים. נכון? אחד לא יודע כלום. יש שלטים, אומרים לך, תתקשרי, ואז תזמיני את זה למקום אחר. זה מצחיק הקטע הזה של התיקון. לאחר דרישת פרקליטי נתניהו בתחילת השבוע לבטל את כתב האישום נגדו בטענה כי לא ניתן אישור מהיועץ המשפטי לממשלה לפתיחת החקירה, ענתה הפרקליטות כי ניתן אישור אך לא מפורש. היום פורסם כי בית המשפט דחה את עמדת הפרקליטות וחייב אותה להעביר את כל אישורי היועץ המשפטי כפי שניתנו תוך 7 ימים. בהחלטת השופטים נכתב כי עומדת לראש הממשלה הזכות הדיונית לקבלת האישורים, זאת בהיותם מסמכים רלוונטיים החוסים תחת חומרי חקירה. אתה מבין על מה אני מדבר איתך לפני שאתה חוגג? אל יתעלה לחוגר כי מפתח. כל המשפט הזה, כל היום אומרים לפרקליטות, תחזרו בבקשה. אגב, תגיד לי, למה הם צריכים 7 ימים להחזיר את האישור? יש אישורים, שלח לי בפקס את האישור. נו, באמת. קודם כל, זה שאת פה באולפן הזה, כל פעם מבליטים את הניצחון של הפרקליטים על ההפסדים שלהם, זה לא אומר בהכרח שהמצב גרוע. המצב של הפרקליטות הוא בסדר גמור. ההתנהלות פה, התנהלות שאני רואה אותה בכל דיון, בכל משפט כמעט, חוץ מהיום, שאני חייב להגיד שזה, אני מרגיש באמת, אני אומר, שיכול להיות שהייתה פה תקלה משמעותית מאוד, משמעותית מאוד באישורים, כן, כן אישור, לא אישור, אבל זה לא מקריס את המשפט, המשפט לא קורס, נתניהו עומד לאישומים, הוא יצטרך להגיב עליהם, יצטרך להוכיח את חפותו, בואו, אל תגזימו. אז שמע, בדרך לפה אני התייעצתי עם פרקליט מאוד מוכר וידוע, שאני אזכיר את שמו, והוא אומר דבר כזה, לעשות פה חלוקה משני דברים. קודם כל, האישור באמת יכול להינתן בעל פה. לא על זה ייפול משפט נתניהו. הדבר השני, אבל שהוא יותר מעניין, זה שהעובדה שהאישור הזה ניתן כנראה באיחור, שאלה מה יהיה לגבי כל חומרי החקירה שניתנו, שנעשו לפני, שהתקבלו לפני האישור הזה. וכאן יש איזשהו קץ משפטי שלא בטוח אם יגיע להתפתח למשהו מאוד. סבא, אבל זה לא הזמן לדון בזה. בסוף ידונו בזה, בהכרעת הדין. אם הייתה פה תקלה, אם מישהו טעה, אז שישלם את המחיר ושיזכו את נתניהו. אבל עכשיו פה חוגגים באולפן הזה כל הזמן. המשפט קורס, נתניהו זכאי, בואו, רבותיי, תירגעו. סטטיסטית, נציב גרף, מהנקודה שבה הכריזו על פתיחת המשפט כנגד נתניהו ועד היום, אתה רואה שוב ושוב ושוב מקרים שבהם פרקליטות נראית לא טוב. אתה טועה, אתה טועה. אנחנו לא שומעים, תמיד סגר חושף דברים. כל הזמן יש את זה עוד. אבל אתה סתם זורק סיסיון באוויר, סליחה שאני אומר, אתה רואה שאתם זה מאות ברק, כבר נפלתם בבגד. אני חושבת שזאת לא הבעיה הכי חמורה. תקשיב, בסופו של דבר, ההתנהלות פה קוראים, כן מעברים חומרים, לא מעברים חומרים, הכל של מה מבליטים. תגיד לי, וזה שבעלה של רבקה פלדמן, פרידמן וגליקמן, מדבר נגד ראש הממשלה, זה לא חמור? למה אתה ממציא עכשיו? זה שקר מוחלט מה שאתה אומר עכשיו. אבל זה שקר, זה שקר. כי אתה עכשיו אומר משהו שקרי, כאילו סימן שאלה. איך אני לא רוצה להתבטא בערך חמור. אוקיי, עזוב, לא רוצה לגלוש את זה. לא רוצה לגלוש את זה, אבל אל תפיץ פייק ניוז ואל תפיץ שטויות. אל תפיץ שטויות, זה לא נכון. דנה, בבקשה. אני חושב שזה בכלל לא, הדברים הקטנים האלה הם לא משמעותיים, ויש בעיות חמורות יותר בתיק הזה, מה שאיתמר אמר קודם, הסיפור בעובדה, אנחנו רואים שם דברים הרבה יותר חמורים על כל מיני צדדים. לי אין מושג מה יהיה במשפט, ואני גם לא משפטן, אבל אנחנו לא חוגגים באולפן הזה. לא. אנחנו צועקים, לא, אני לפחות, אוקיי, אני אדבר בשם עצמי. אני צועק באולפן הזה, כי מה שאנחנו רואים כאן, זה מערכת שלא אני אמרתי. השופטים עצמם, כשהם ביקשו מהם תקן את כתב האישום, אמרו שהם נוקטים בפעולה נדירה וחריגה, כי נעשה כאן משהו שלא יעשה. זה הוספה שלי, משהו שלא יעשה, וזה מה שהם אמרו. האי ההגשה הזאת, לא מדובר כאן באיזה תיק נידח. זה חוק יסוד, וראש ממשלה, ושינוי שלטוני. לא עושים את זה בעבר. מה זה גם החלטה מנהלית שלא כותבים? ועוד לא דיברתי על תרגילי חקירה שלקחו אזרחים חפים מפשע והביאו אותם לחדר חקירות, ושאלו מישהי שאלות סופר אינטימיות, ועוד ועוד ועוד. השאלה היחידה שלי, וזה מה שאנחנו צועקים, תן לי אדם אחד, אדם אחד בפרקליטות או במשטרה ששילם את המחיר על משהו מהדברים האלה. על משהו, על דבר אחד. הפליישי, על מה אתה רוצה ששלמו את המחיר? מי שילם? בוא נראה. מי אף מהמשטרה? אנחנו בשביל זה יש משפט. בשביל זה יש משפט השופטים. אתה עדיין עומד על האמירה שלך שאמרת בעבר שיש רדיפה משפטית אחרי נתניהו? חד משמעית. כן. לא שיניתי את דעתי. יש רדיפה משפטית אחרי נתניהו, נפתלי בנט אומר. אמרתי את זה, אני עומד מאחורי זה. רבותיי,
בנט עומד על כך שיש רדיפה משפטית אחרי נתניהו. מה אתה אומר, יהודה? מה החידוש הגדול? אני באמת לא, אני חוזר על דברים שמעתי קודם. לא, אבל מה? וואו, אמר, גילה את אמריקה. נו, באמת, בוא נענח דברים על השולחן. אני חוזר על דברים שאמרתי קודם. 6 חודשים של מלחמה תחת ביתו של נתניהו על הוצאת הצדק לאור. היית בטוח שאחרי תקופה כל כך ממושכת ומסירות נפש בקיץ ובחורף כדי להביא את האמת לאור? בסוף שום דבר, אדם אחד לא עובר מהמחנה של אלה שחשבו שנתניהו צדיק לזה שהוא חשבו שהוא מושחת. קודם כל, למה אתה חושב? לפחות אם הם נתונים, בינתיים קמו משלגות מימין שנגד נתניהו. עד ערב נפילת הממשלה הזאת, הסקרים לימדו שיש מגמה ברורה לרוב לטובת נתניהו. כלומר, רוב אזרחי מדינה סבורים שהאיש הזה חף מפשע. ממש לא. מה בנט בא לחדש מפה? ממש לא, אבל ממש לא. מה אתה רוצה? עכשיו, רק אלקין. ואומר בעצמו, אלקין, האיש היה קרוב לנתניהו. בא גדעון סער, הקים מפלגה, הם אומרים את מה שצועקים בבלפור כבר 6 חודשים. אז אתה אומר, אה, זה שום דבר? לא קרה כלום? רק לפני שבועיים במקום אחר, אלקין, שכל ראיון היה יורד על בוגי שהתהפך כשלא קיבל תפקיד, אז אלקין, שפתאום מתדרדר שם לעשירייה השנייה, השלישית, פעתי הרביעית, פתאום מתעורר, ואם גדעון סער, יכול להיות, תקשיב, יכול להיות שאם לא היו בחירות, אלקין היה נשאר עם המושחת הזה? יכול להיות שאלקין... אם גדעון סער לא היה מקים מפלגה, אלקין לא היה נשאר עם המושחת הזה? שאלקין משקר והוא שקרן. אבל להגיד שההפגנות לא משנות שום דבר? סליחה, עם כל הכבוד, הכנסת התפרקה בגלל ההפגנות. גדעון סער זה בגלל ההפגנות, אקזים זה בגלל ההפגנות. עכשיו יש מחנה, לא ביבי, זה בגלל ההפגנות. תראו לנו את מנסור עבאס בבקשה. למה לי מלכתחילה להגיד לא, לא, לא? מתי נתחיל להגיד כן, אבל, כן, ועוד דברים. כל ראש ממשלה הוא נושא על כתפיו את האחריות הכוללת לכל מה שקורה במדינה, ולכן אתה לא יכול להתעלם מראש הממשלה. טוב, הוא בשלו, לא משנה. כנראה שהוא הולך לרוץ לבד או עם טל, וגם הם, המפלג הזה, נתניהו המפלג, פילג את כחול לבן, פילג את העבודה, מפלג את המשותפת, מפלג את השמאל, מפלג את הליכוד, מפלג, מפלג, מפלג. כן, בבקשה. אני לא אוהב את הקטע הזה של מנסור עבאס, אני חייב להגיד, לא אוהב את זה. למה לא? מה? למה? כי התנועה שלו גם כן, כמו יתר הרשימה המשותפת, לכל הפחות קורצת. ולכל היותר מחבקת, תומכת ומעודדת אנשים שפגעו בישראלים, פגעו בפלסטינים גם דרך אגב, ואנחנו לא נלבין אותו ואת הרשימה שלו, רק כי הם תומכים בנתניהו. אוקיי, הוא סוג של אלקין, רק מהצד השני, יש פה איזה אינטרס פוליטי, צריך לשתף איתם פעולה, אני עוד פעם אומר, רשימה משותפת, מייצגים את האזרחים הערבים של מדינת ישראל, כל מה שקשור לעניינים אזרחיים צריך לשתף איתם פעולה. כל מה שקשור בעניינים פוליטיים, הרכבת ממשלה, פירוק הכנסת או דברים כאלה, הם מוקצים לחלוטין ואסור לשתף איתם פעולה. אני לא אוהב את זה בכלל. אני רוצה שניקח רגע איזה זום אאוט, אני פשוט מתסכל אותי שכל העיסוק זה תמיד נתניהו. רגע, בנט עם נתניהו, מנסור עבאס עם נתניהו, כחול לבן. אלקין, זאת השאלה היחידית שאנחנו מדברים עליה. איך זה יכול להיות? אין לנו שום מהות, אין שום אג'נדה, אין שום דבר אחר, רק נתניהו. תשמע, זה מתסכל, התשובה היא כן. בוא נמשיך. מתסכל מאוד. אוקיי, עיריית ערד, היום אנו סופרים כ-180 מאומתי קורונה, כ-140 מתוכם משתייכים לקהילת גור. אוקיי, מה הייתם בבקשה? מה אנחנו רוצים? לא, אתה רוצה, רוצים להגיד כאילו שזה גזעני או משהו כזה, אני מניח, לא? מה? לא, אני אשאל אתכם, עירייה בישראל מודיעה לאזרחיה, לתושביה, תדעו לכם, הם, החרדים, הם אשמים מה שקורה פה. תגיד לי, אתה ראית בן דבר כזה? הערבים הם אשמים. אתה יודע מה עכשיו שהיית גל התחלואה הגדול אצל הערבים? אתה יודע כמה נזרו בתקשורת לא להזכיר את הערבים בשמם? בוא נתחיל מזה, בוא אני רוצה להגיד לך משהו. צריך לשים את הדברים על השולחן. לא אומרים הערבים. לא אומרים הערבים, חרדים אומרים. אומרים החרדים חולים, החרדים עם קורונה, החרדים משתוללים, החרדים מתחילים. אתה לא תגיד הערבים, המשותפת, בלד, רע"מ, אתה לא תגיד הערבים, לא עושים קואליציה עם הערבים, לא עושים סגר על הערבים, אין קורונה אצל הערבים. קודם כל, בטרמינולוגיה לא אומרים יותר הערבים. חרדים אומרים, למה? כי חרדים אותם. פוליטיקלי קורקט, יש לו את החוקים שלו. אגב, תראה עוד ציוץ היום של שילה פריד בעניין הזה, שהוא כותב, אתמול הייתי צריך מונית לנסיעה קצרה, כשעליתי הנהג בחן את הכיפה של ראשי ואמר, אתה בסדר, פשוט אני לא מסיע חרדים עכשיו, זה מפחיד אותי. ביקשתי מיד שיעצור בצד ויוריד אותי, לא מחפש להיות בסדר על פני אחרים, ומי שמחרים את הציבור החרדי, אתכבד וגם אני לא אשתמש בשירותיו. בסדר. זה מזכיר לי את הערבים, מזכיר לי מלצריות מומצאות של עיתונאים בכירים. תאמינו לי שמשהו מצייץ בקטנה,
קורה ברמה יומיומית בעשרות מקרים שבהם אף אחד לא מצא יציאות. אבל זה להגיד, זה קורה בבתי חולים. ברשותך, זה קורה באוטובוסים. אני, כמי שמחבר בין התקשורת לבין חרדים, יכול לספר לך שבמהלך חצי שנה האחרונה, עשרות מקרים שבהם הגיעו לאלימות פיזית, פתח תקווה רב חוטף מכות ממתנדב במשמר האזרחי. תגיד לי, מאיפה הם שואבים את ההשראה להתנהג ככה כלפי חרדים? יש מקום אחד ששואבים את הכל, את התקשורת. וכאשר התקשורת מציגה את החרדים שוב ושוב, אתה יודע מה התמונה של קורונה בארץ, ישימו לך באתר תמונה של חרדים? חבר'ה, אתם לא יודעים, אתם לא יודעים כמה אירועים יש ברמה יומיומית של חרדים מושפלים, מבוזים, מתעלמים מהם, מדברים אליהם לא יפה בגלל האירועים האלה, בין היתר של הקורונה. אתם לא יודעים, אתם לא יודעים. אפרופו תל אביב, יש לי חברה שנסע שם באוטובוס, ומי שאמרה לה, וואי, את מבני ברק, אימא לי, אני בורחת ממך, ועברה... אתם לא יודעים כמה מקרים לערבים יש מופלים, שדברים עליהם בגזענות. אבל אחרי שאמרנו, צריך לשים את הדברים על השולחן, יש בעיה אמיתית של קורונה במגזר הערבי ובמגזר החרדי. אלה שני מגזרים שאנחנו חייבים לשים את הפוקוס עליהם. את, בנושא הסברה, בנושא אכיפה, בנושא מניעה, אי אפשר לטטא את זה. בשני המגזרים הללו יש בעיה אמיתית שכנראה לא מקשיבים להוראות, או שיש צפיפות. אגב, יש דיבור, יש דיבור ש... הבנתי שהערבים לא מתחסנים כמעט. נכון, נכון. וסליחה. אגב, יש שם, גם שם יש בעיה של הסברה, כי שם יש גל של שמועות שאומרים שזה מסוכן, יש גל של שמועות שמאמינים לזה. המשרד הבריאות כנראה לא משקיע שם מספיק משאבים, כדי להסביר שהחיסון הזה הוא בסדר. והמסיבות בתל אביב? מצייץ. מצייץ, גיא רולניק, דה מרקר, בלי אלעד מן, העקשן והעמיד, זה לא היה קורה. בית הדין לאתיקה של מועצת העיתונות מקבל ערעור עמותת הצלחה, וקובע כי אלוני מוזס להשעות עצמו מתפקיד העורך האחראי של ידיעות וויינט. כדאי לקרוא את שכותב בית הדין, כי זה היה אמור להיות מובן מאליו. צמרת העיתונות בישראל ממשיכה לשתוק. נו ו... לא הבנתי. אז מועצת העיתונות אמרה שהוא לא יהיה... גם אני אומר, טוב, פה יש לנו את ההחלטת מועצת העיתונות. בסדר, מועצת העיתונות אמרה, יום אחד הם גם גינו אותי, אני כבר לא זוכר על איזה משהו. אז כאילו, אמרתי להם, תגנו, מה אתם רוצים? אני לא מבין, איזה שיניים יש להם. כי זה לא קרה עד עכשיו. הארגון הזה הוא קרה. אז באמת, נעימים על לוני מוזס. על לוני מוזס נעימים. אבל יש פה אמירה ערכית. היחיד שהרעיד את נוני מוזס על הברכיים, אני לא רוצה להזכיר שמות, אבל קוראים לו המלך. תודה, ביי. אתה מטורף, אתה מטורף. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים מ-9 עד 10, ותראו דבר נפלא, כן? תראו לנו בבקשה את הציוץ הבא. אין לנו עדיין את זה מוכן, אז אני אקריא לכם פרסום ראשון של חדשות 12. עוזרת פרלמנטרית של חברת הכנסת מרב מיכאלי, תובעת מאות אלפים ותובעת, היא התאמרה בי, הרגשתי כמו אישה מוכה. רוצים קצת פרטים על הדבר הזה גם? מה אתם אומרים, טובים. כן? בוא נראה, צריך להיות לי, כן, אז ככה, 320 אלף שקלים היא טובעת, היא אומרת, היא מפרטת בכתב התביעה, היא השפילה, היא מללה אותה, לכאורה במהלך עבודתה, בין היתר על רקע משקל גופה, תחת הנתבעת עובר הנתיב לעינויי נצח, וכעבודה מאמללת וארורה, כשנכנסה בשערי הנתבעת, היא עשתה כל שלה לידה כדי שתזנח את תקוותה לכבוד עצמי במישור האישי-אנושי. תחת כסות כוזבת של לוחמה פמיניסטית מתגלה חברת הכנסת מיכאלי כמעסיקה מתאמרת שמשפילה את עובדותיה. לא זורקת נעליים, אבל התנהגותה קפריזית ולשונה מרעילה יוצרת סביבת עבודה עוינת. טוב, אני לא רואה פה את התגובה של, של חברת הכנסת מיכאלי, אני מניח שבטח היא מכחישה, לא? סביר שהיא... לא נשמע כל כך סביר, אני לא יודעת, דווקא עם הרב מיכאלי, בתור אחת שמקדמת את הנושאים האלה, לא נשמע לי כל כך סביר, אני גם, זה רק עדיין בגדר טענה. לא יודע, אנחנו נחכה לפרטים. ברור שנחכה, לי זה קצת נשמע. אבל תני לענות קצת, דיילה, אני רואה שאתם נהנים, אני לא... אני לא נהנת מדברים כאלה. משהו באמת אמיתי. ליאור שליין, גם כן, הוא אשם בהתנהגות... מה זה קשור לליאור? שנייה, שנייה, תן לי, תן.
אני בא כאילו להיות מקצוע. אתה מדבר על... למה אתה מדבר על הבת זוג? אז אני אגיד... אני אגיד לך למה, כי הוא גם הוא אשם, וכמובן גם אז אמרתי למי שישב כאן, תן ליהנות קצת, אחרי שהוא מדבר על שרה וזה, ובסוף, האיש שדיבר עליו התנצל, נכון. וגם קיבל מיליון. אז אני מציע שגם למרב מיכאלי ניתן את חזקת החפות, ובוא נחכה נכון. מה יהיה. אבל... כיף לי! אבל לא, זה לא אבל, זה לא אבל. אבל הוא, אני רוצה להגיד לדנה אבל. ונותן לה את חזקת החפות, בלי קשר למיכאלי. ההפתעה שתהיה לך כשאת תכירי את נבחי ההתנהלויות של אנשים שלכאורה הם צדיקים בחוץ, כן, ולשון הערכיות ורוממות המוסריות גבוהה בגרונם, ואת תתפלאי איך הם מתנהגים לעובדים שלהם, ואיך הם מתנהגים לבני אדם, ואיזה התייחסות יש להם לזולת, את תהיי בשוק, איזה פער יש. אני לא מדבר עכשיו על מיכאלי, יכול להיות שזה לא היו דברים מעולם. איזה פערים יש, כל מיני חברי כנסת, לא ניכנס לשמות עכשיו, כי אני גם לא זוכר עכשיו, אבל אני כבר נער ראיתי, גם זקנתי, ראיתי כאלה, כן. לא, אני חושב שכמו שנקבע כבר כמה פעמים בבית הדין לעבודה, בכל קשור להתאמרויות של בחירי המדינה בעובדים, אפילו בנשים של, שהתאמרו בעובדים, ככה פסק לפחות בית הדין לעבודה, כמו למשל בבלפור או כל מיני מקומות אחרים. אז כדאי אולי באמת להקשיב למה שאומרים בבתי המשפט, על היחס של כל מיני בחירים במדינה. אני אומר, ברשותכם, רק מאמירה אחת. זה לא משנה. הבנתם את הרמז, נכון? כן. אגב, הנה תגובה של מיכאלי, יש לי תגובה של מיכאלי. מצער ומקומם שהתלונות השקריות כנגדי מכוונות וממוקמות דווקא בנושא ההתאמרות. תחום חשוב, יקר לליבי, שמזה שנים אני מקדם את חקיקה להסדרתו. זה כמובן לא מקרי, אבל גם לא יגרום לי להיכנע לאיומים. יושר יהיו הסיבות האמיתיות לתלונות הבדויות. הן לא יסיטו אותי ממאבקי ותופעת ההתאמרות בעבודה. ומהמשך מהמחצה אלה... כל מה שחסר שם זה להגיד, מרב מיכאלי, פסיכולוגית ילדים בשירות הציבורי. בדיוק. אני אגיד משפט אחד, לא שמחתי כשזה פורסם על שרה, אבל אני לא שמחה... ואני אגיד עוד משפט אחד, שלא משנה את הימני או שמאלי או שמאלני. מה שקובע זה המידות שלך, ואם אתה אדם מושחת, אתה תהיה אדם רע, ואם תעבוד על עצמך, יש סיכוי טוב שתהיה אדם טוב. אוקיי, בואו נמשיך, בואו נמשיך. מצייץ. מי צייץ? מוסי רז צייץ, דעה לא פופולרית, בעזה חיים בני אדם. לכן המדינה ששולטת בהם כבר 53 שנה, צרה עליהם מכל הכיוונים ומונעת בהם פתיחה של נמלי ים ואוויר, אחראית לחיסונם. כן, תגובות מהקהל בבקשה. אני אומר, אין שום בעיה, רק שיעמדו בתור, לא? אנחנו אחראים. קודם כל, אנחנו קודם. אני עריכה קודמים, זה קודם כל. זה קודם כל. ודבר שני, עם כל הכבוד לתושבי רצועת עזה, כרגע יש בעזה ארבעה שבועים, חמישה שבועים, ארבעה שבועים ישראלים, שני גופות של חיילינו היקרים, שני אזרחים שנמצאים בשבי חמאס, עם כל הכבוד, קודם כל שישראלים התחסנו, וכל פעולה הומניטרית שתביא לשחרור אותם שבועים ונהדרים, תבורך, ואם אפשר גם לרכב על העובדה שיש לנו חיסונים ביד, ויש לנו אמצעים רפואיים לעזור לתושבי עזה, אפשר גם להשתמש בזה, עם כל הכבוד למצב הבריאותי של תושבי הרצועה. לדעת לי זה גורם קצת חוסר נעימות להשתמש בזה, ושוב, תלוי למי, לא הייתי מחסנת עכשיו צעירים. חוסר נעימות להשתמש בזה? לא יודעת, קודם כל צריך לדעת מה עומד... נדמת אותי עכשיו. כן, אני לא שמאלת מה רגע. מה זאת אומרת? לא יודעת, זה מרגיש לי... מה זה להשתמש בזה? זה יש לנו שם... מבחינה מוסרית, שוב, אני לא יודעת מה המצב כרגע בעזה, ואני לא אומרת לחסן צעירים, אני חושבת שצריך לראות גם מה המצב התחלואה, וצריך לראות עוד דבר. זה חוסר מוסריות לא להשתמש בזה. האם זה יעזור? צריך לדעת את הדבר הזה, וצריך לראות מי עושה את הדבר הזה, מי מנהל את המסע ומתן את זה, זה צריך להיות בצורה מאוד חכמה, מאוד עדינה, מאוד רגישה, כי זה עלול להתפרש מאוד רע. אז אני מאוד שמח לראות שלעזתים מאוד חשוב להם על החיים, על הבריאות שלהם. הלוואי והיו דואגים לעצמם, לא רק בזמן הקורונה, אלא כל השנים האלה, 53 שנים, היה להם כל כך בהזדמנויות לשפר את החיים שלהם, לא עשו כי הוא זה. אנחנו אמורים לטפל בהם כשהם קלעים לסיטואציה כזאת. לא אמרתי לטפל, אבל יש לנו אמיר אוחנה, לא שמעתי אותו, הוציא הודעה לתקשורת. הוא החליט שאסירים לא מקבלים חיסונים. לא מקבלים חיסונים עד לאישור שלו. עכשיו, זה בניגוד מוחלט לעמדת משרד הבריאות, ובהודעה שלו הגדיל לעשות ואמר, אסירים ביטחוניים לא יקבלו חיסונים. אגב, עכשיו, גם טייקאווי זה עמדת משרד הבריאות. עכשיו, נכון, אגב, קודם כל, אם יש עמדה של אנשי מקצוע, צריך לקבל אותה. זה מה שאני אומר. מי שמערב פה שיקולים פוליטיים, זה הצמרת הפוליטית. לא אנשי משרד הבריאות. אני רוצה להפתיע אותך. הצמרת הפוליטית מקבלת שיקולים פוליטיים. בבקשה. עכשיו אני רוצה לדבר על האסירים. זה לא קורה בממשלות שמאל, אגב. סליחה, אנחנו במשבר בריאותי. אם מקבלים פה החלטות על בריאות של אנשים מטעמים פוליטיים, זה חמור מאוד.
זה דבר ראשון. אוקיי. דבר שני, לא יכול להיות שהאסירים לא יקבלו חיסונים. אלה האנשים הכי מסכנים. ימתינו בתור. גם תושבי עזה וגם האסירים הביטחוניים ימתינו לה. הם בסיכון, וצריך לתת להם את החיסון לפי סדר עדיפות של משרד הבריאות. אני מעט, תנו להם את החיסון הרוסי, בכיף. את הספוטניק. בואו נמשיך. אפשר לראות מרחוק את האור המיוחד שמונח על התמונות שלה, שחוץ מהכישרון ללכוד את הרגע, כמו שאמר נתניהו, והמקצועיות שלה, הייתה באהבה. שמאוד מאוד חסרה לפעמים בעולם העיתונות, אהבה למצולמים שלה, אהבה לנופים של הארץ הזאת, אהבה למתיישבים של הארץ הזאת. טוב, רצינו להזכיר גם את מירי צחי שהלכה לעולמה אחרי מחלה קשה, צלמת של מקור ראשון וגופים נוספים במשך המון שנים. אני הכרתי אותה בעשרות שנים, ראיתי אותה על הגבעות מתרוצצת בכל יהודה ושומרון, בעיקר ראיתי אותה, אני לא יודע, גם במקומות אחרים בארץ. דנה, הכרת אותה? כן, אני פגשתי אותה, היא באה ככה עם כל הציוד וכל הדברים, והיא הייתה עם כל הלב, עם כל הנשמה, והיא באמת הביאה זווית אחרת, ומדברים כל כך הרבה על תקשורת ועל דברים כאלה, והיא פה באה וצילמה גם את הרגעים הקשים שצריך לתת להם מקום, וגם את הרגעים היפים של האיש של יהודה ושומרון, של ההתיישבות, ובאמת כואב הלב ממש. יהי זכרה ברוך. אני יכול להגיד עליה משהו? כן. כן, גם קודם כל אני ופליישם מכירים אותה שנים. מעבודה, כן. מעבודה בשטח. לכל חור, באמת, יש הרבה חורים במדינת ישראל, חורים יפים, חורים... במיוחד איפה שעבדנו. פחות, במיוחד איפה שעבדנו. היא תמיד הייתה שם, כל הזמן, אישה נהדרת, צלמת מדהימה, עיתונאית לא אובייקטיבית. בניגוד לשאר העיתונאים. היא אהבה את ארץ ישראל בכל מאודה, ורואים את זה בכל אחת ואחת. וגם הייתה אישה, ממש, רואו שאתה בן המקצועי, הייתה אישה נהדרת, ואני אגיד לך מה מבחינתי. יש לה סיפור, הסיפור המשפחתי שלה, סיפור מאוד מאוד קשה, היא חשפה אותו, אני לא חשוף פה עוד פעם, מי שרוצה שילך ויקרא, והיא עמדה בזה באמת, עשויה מפלדה, נכון. לא ויתרה לרגע, לא התקרבנה מעולם, יהי זכרה ברוך. אוקיי, טוב, הפסקה אחרונה. תודה שחזרתם, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10 ותכף 10, אז בואו נתקתק. ‫97 אזרחים ערבים במדינת ישראל ‫נרצחו רק בשנה האחרונה. ‫בשנה שעברה נרצחו 91 אזרחים ערבים. ‫השבוע נרצח אדם מתחת לאפה של המשטרה. ‫הממשלה חייבת להתעורר, ‫והדבר הזה חייב להיות ‫בראש סדר העדיפות הלאומי של המדינה. ‫האנשים הללו הם אזרחים פה. ‫גם הם זכאים להגנה. עורך מהדורת החדשות של ערוץ 12 צייץ השבוע צילום מסך שבו רואים את המגישה כאשר מצידיה שני אנשים שהם יוצאי אתיופיה או מעובדי המערכת, ועליו צייץ את המילה גאווה. אני רק רוצה לציין שבערוץ 12, בלי קשר האם התמונה הזאת יש בריח של התנסות וגזענות, יש בעיה אחרת גדולה יותר, אין כמעט נוכחות של חרדים, מתוך 350 העובדים שם יש בסך הכל עובדת חרדית אחת. אין מקום לגאווה. מצא בחירות, אג'נדה, סדר יום, כולו הפך לפוליטי. כולם רבים, המפלגות, על מי הם יושבים ומי הם לא. כבר שכחנו מה אנחנו רוצים לדבר עליו. שכחנו שהפוליטיקה היא כלי ולא מטרה. הלוואי שנזכר הפעם בזמן. אני כרגילי לא התכוננתי לדבר הזה, אז אני רק עוד פעם אחזור על מה שאמרתי קודם. תחזיקו מעמד. זה עוד מעט בא. אני יכול לצאת לרחובות לחגוג, בזכות ביבי כמובן. כולנו נהיה שמחים, ויהיה אופוריה כמו שהיה לפני הקורונה. זה פה, זה כאן, זה מעבר לפינה. תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה לאיתמר פליישמן, ליהודה איזקוביץ', לדנה בצלאל, לג'וש בריינר, אחרינו ב10:30 דנה עדן הראל, ועכשיו גיל ססובר. מה העניינים גיל? אוהב אתכם הפטריוטים, מה קורה?